זה ערב מאוד מרגש. אנחנו הגענו לשלב שבו אנחנו מגישים, ברוך השם, את רשימת הבית היהודי. אני מאמינה שיש ציבור מאוד מאוד גדול שחיכה לרגע הזה, שכדי שיהיה לו למי להצביע, די, נגמר, לא נוכל לשמוע יותר, אין לנו למי להצביע. אז יש למי להצביע, הבית היהודי חוזר. אנחנו כולנו התגעגענו לדבר הזה שנקרא ציונות דתית, ממלכתית, בית יהודי, מפדל. ועכשיו אני קוראת לכם, זה בידיים שלכם, כולנו נחזור הביתה וננצח. כשאת רואה את המצב בסקרים? זה התחלה, אנחנו רק עכשיו הגשנו את הרשימות, ממחר בבוקר יוצאים לעבודה בכל הכוח, ואנחנו בעזרת השם נהיה הפתעה. בכל הכוח? חטפתם לא מעט ב-24 שעות האחרונות, גם מנתניהו, גם סמוטריץ' אומר מי שרוצה ימין מצביע ימין, אנחנו שומעים פה גם את יריב לוין, את נפתלי בנט ש... גם אומר לא לתמוך במפלגה של הילד שקד. איך מתמודדים עם זה? אנחנו מצביעים למפלגה של הבית היהודי המפדל, אותה מפדל שכולנו מתגעגעים לדברים הרגילים הפשוטים, בלי כל האנטי ובלי הרצון לחסל מישהו. יש מחויבות, אנחנו לא רוצים בחירות שישיות, אנחנו רוצים להצביע לימין. הבית היהודי מאוד עקבי, היה תמיד עקבי, ואני חושבת שכולנו מבינים שזה שתוקפים את הבית היהודי, כנראה שנורא נורא חוששים ממנו. כשנתניהו אומר, יש לי כבר 61, אני לא צריך את הילד שקד, את הבית היהודי, הוא משקר? כן, אנחנו בעוד 50 וכמה ימים נדע אם הוא צריך את הבית היהודי או לא צריך את הבית היהודי. תרשום מה שאני אומרת לך, הוא יצטרך מאוד את הבית היהודי. אם רוצים ממשלת ימין, הבית היהודי הוא הבסיס ל-61. אבל בסוף, כמו שלוין אמר פה, הילד שקד עדיין בממשלה הזאת, היא ממשלה שנמצאת עם רם, עם יש עתיד, עם השמאל, איך אנחנו יודעים שבסוף שוב פעם אנחנו לא ניפול פה ושוב אותם מצביעים שהצביעו למפלגת ימין, לבית היהודי ולימינה, לא נראה אותם חותכים לשמאל שוב? תראה, אני לא הדוברת של איילת שקד, ואיילת שקד הוכיחה בממשלה הרעה שהייתה, שהיא עשתה הרבה מאוד מהלכים מאוד משמעותיים לימין. היא הקימה יישובים, היא נתנה אישור לבנייה בירושלים של גבעת השקד, ועוד הרבה מאוד דברים מאוד משמעותיים שלפניה אף אחד לא העיז לעשות. ובואו גם את זה נזכור. זה נגמר, הסיפור הזה נגמר, זאת ממשלת מעבר שמסיימת את ימיה, זה כמה ימים, אנחנו יוצאים לחגים וחוזרים לבחירות, זה כבר לא רלוונטי, הבית היהודי לא נכנס לממשלה הזו כמפלגת הבית היהודי, שמרנו על קו מאוד מאוד ברור, ואני חושבת שהציבור מכיר את זה, זוכר את זה, והוא מחפש באמת את הבית היהודי המפדל של פעם.